אני רוצה להזמין אותך לפגישה מיוחדת, לסדנת בזק, סדנת חירום, איך להתנהג במצבי חירום. אני יודעת מה את מרגישה, אני מבינה מה עובר עלייך. בשבועיים האחרונים כולנו, אנחנו מרגישות רע, אנחנו נרגשות ונסערות ולחוצות. אבל אני רוצה לתת לך איזשהו טיפ חשוב, רציני מאוד, על מצבי חירום. התרחש אצלנו דבר שקוראים לו ברבור שחור, תרחיש פתאומי שנופל פתאום מהשמיים. קוראים לזה ברבור שחור. במישור האישי, הערכות לתרחיש ברבור שחור, מלמדים בארצות הברית כבר הרבה מאוד שנים, מאז אסון הוריקן קטרינה בניו אורלינס באוגוסט 2005. העיר ניו אורלינס הוצפה במים, הכל טבע במים. הניצולים הצליחו לחזור הביתה אחרי הרבה מאוד חודשים. כל תכולת הבית, ארכיונים, מחשבים, קבצים, הכל נעלם בשיטפון. ומאז מלמדים בארצות הברית את הסדנאות המיוחדות האלה, לא רק בסדנאות פיננסיות, בכל מיני סדנאות לחירום. קודם כל, עיקרון הגיבוי הטכנולוגי, איך לשמור בדיסק און קי כל מיני דברים חשובים, כי לא יהיה חשמל, המחשבים ניזוקו בדיסק און קי שמוצמד לצרור מפתחות בארנק, דברים שחשוב לך לשמור, סיסמאות, אנשי קשר, מספרים של פוליסות ביטוח, חשבונות בנקים, כל מיני דברים רציניים שאת רוצה לשמור. הסיפור של קיבוץ בארי מלמד שעותק נוסף של הדיסק און קי צריך להיות אצל קרובי משפחה בבית אחר, במיקום אחר בארץ. והכנת התיק שנקרא 40 שניות. אם יש לך 40 שניות לברוח, מה את עושה? אני מזמינה אותך לסדנת בזק מהירה, חירום, קצרה, שבה אני אתן לך הנחיות מהפקת הלקחים שנעשתה גם בניו אורלינס אחרי הסופה קטרינה וגם מקייב לפני 1.5 שנה כאשר הרוסים פלשו לאוקראינה. מה סיפרו האוקראינים שהיו צריכים לברוח? איך הם התנהגו? איך הם נערכו? אני מזמינה אותך לסדנת חירום קצרה, אונליין, בזום, ואני אתן לך הנחיות מה צריך לעשות ואיך להיערך למצבים האלה. מבוסס על הידע שהצטבר בארצות הברית ובאוקראינה. אם יש לך 40 שניות לברוח, מה את עושה? תבואי, אני אסביר לך. עצם העיסוק בתחום הזה ירגיע אותך, כי את תדעי שאת בשליטה, שאת עושה משהו למען עצמך, את לא חסרת אונים. תבואי, אני מחכה לך.